אמרנו המלך, צריך לדעת את זה, מצד אחד, לא צריך ליפול בעיר שאדם נכשל פעם. בסדר, אדם לא מלך. בצד שני, אדם צריך להשפיל את עצמו. אני רשע, אני כלום. זה הרס, הרס. צריך להיות ואיבר לי בדרך לשם. אז אדם צריך לדעת. המעלות שלו, יש לי נשמה, ואני יכול, ויש לי כוחות. אני כלום, אני כלום. לא עושה כלום, אבל לא עושה כלום. יש מחנכים שהורסים את התלמידים בגדי. הוא אומר לו, פעמיים שלו, אתה מטומטם, הילד נגמר, זהו. הוא לא יעשה שם, אני מטומטם, בסדר, זה מטומטם. בבית גם ההורים, אותו דבר. הורסים לפעמים ילדים, כן, כאלה משפטים, זה נוירי ויועם. אני חושב שגם ציונים שנותנים במבחנים, זה דבר שהוא משהו מאוד לא טוב. יש לה שזה בצורה אחרת. כי אתה תתן ציון לתלמיד, את בואים, 50, פעמיים, 3 או 4, כמה פעמים, הוא לא יעשה יותר מבחנים, ואם הוא יעשה, זה כבר חותמת לאויל נבוד שיהיו קשה. אפשר לכתוב, אפשר להשתפר, אני כבר דברתי מהם. צריך לפחות משפטים, לא מספרים. משפטים של עידוד. מי שעושה זה טוב, עושה מצוין, מי שלא, מה? פעם הבאה, בטח יהיה יותר טוב, כן? שהוא יבין שזה לא בסדר, אבל נתת לו מיד דרך להשתפר. אבל ברגע שאתה כותב ל-40, 30, הוא מתייאש, זהו, שמה יתאמץ? הוא מקבל 40 שזה יתאמץ? לא יעשה. תמיד לא מוכן שלא מבינים את זה, זה משהו מאוד פשוט. לילד שהוא חלש, אפשר לכתוב מצוין, גם אם זה לא מצוין להעילוי. זה נגעי בבית את השם מאוד. אנושים נופלים בגלל שתי סיבות האלה. אדם לא מעריך את מה שיש לו, מתייאש. זה, אני יודעתי, הביט לזה, לא נכון, זה הורס את הכל. אנושים לא מעריך, למה הוא חושב פעם אחת, איזה נחת איך עושה לו קודש ברכי? מחנכים ילדים לתפילה, צעקים עליהם, אני שימו אותו בהם. אומרים, מסביר להם, דיאמסים, מי שהמלאם גם כאן לא ידע. זה הבעיה מתחילה אצל המחנך. אם היו מדברים על זה, איזה חשיב יש לך לסבור לך התפילה שלך? עכשיו לסבור לך שום מאה. היה באנטוורפן, היה רביציל, רביציל בשוורסקי. יהודי בלמדרגי, במויפס היה. אז הוא פעם, ששונה, לבנת קייס, אז עמד שם על הבימה, והוא... פרמויכט הוא, איך אומרים, נו? היה בדקות כזה, הוא אלא גבא, אתה יודע, לא כל גבא הוא. מה הרבי חושב כל כך, מה? כבון, מה זה? כבון, כבון, היית כבון אתה חושב שם. הרבי סיבור אומר לו, אני לא חושב שם כבון, אני רק חושב איך הקדוש ברוך הוא עכשיו יתענג מתקיע שופר שלם. זה הכבון שאני חושב. פשוט. וזה שייך לכל יהודי. אם ילד טועי מסביר אם לא, וילד מדבר לאדם בעצמו גם כן. אדם הוא יוכל להתפלל. הוא טיפה חושב, הקדוש ברוך הוא עכשיו יקשיב לתפילה שלי. הוא מתענג מזה. הוא מתענג מהתפילה שלי. וגם אני, יש לזה, אני צריך ללמוד, תקבל איזה, תקרא איזה גנדן, בצורה גסה, בוא נגיד. אדם הוא מתנהג אחרת.